העיקרון העשירי, שהבורא יתברך שמו יודע מעשה בני אדם בכל מחשבותם של מר, היוצר יחד ליבם מבינה לכל מעשיהם. אמת היא ככה, שהכל בא מכוחו של הקדוש ברוך הוא, כל מה שאנחנו עושים, אז ממילא אי אפשר שלא ידע מה שאנחנו עושים במחשבים. כל מה שיש בעולם, אין עוד מלבדו. אנחנו בתהילים, יש פרק אחד. השם חקרתני ותדע, אתה ידעת שבתי וקומי, בנת לראי מרחוק, אורחי ורבי זירת, וכל דרכי הסכנת, כי אין מילה בלשוני, אין השם ידעת כולה. אחור בקדם צרתני, ותשת עליי כפיך, פליאה דעת דעה מעני, נשגבה לרוחה לה, אנא אלך מרוחך. ואנו פניך אברך, אם עסק שמיים שם אתה, עצי השעון, הנה כה. אשכנה, עשה כנפי שחר, או אשכנה בחטיים, גם שם מלך תנחני ותרזני ימינך. הוא אמר, חושך ישופני בלילה, אור בעדני. גם חושך לא יחשיך ממך, ולילה כיום יאיר. וחושך כאורה, כי אתה קנית, כדתי. תסרחני בבית הנמי. פשוט, כמה שיש לנו ביכולת לעשות משהו זה מכוחו, השם לשוב איתנו, עושה לנו את הדברים. כל מה שיש בבריאה זה, הוא מנווט אותה. לא רק משגיח עליה, זו שאלה, מה נקרא, מלא כל הסגודה השגחתו, או מלא כל הסגודה הכוונה, כל מה שנעשה בעולם, נעשה מכוחו שמנווט את הדברים. החסידות לומדת שכוונה, כל מה שקורה בעולם שייך לו. לכן אנחנו אומרים, כשאדם עושה מצווה, לך השם הזקה, כשם לאיש מעשהו. אם אדם עושה מצווה, זה מכוחו של הקדוש שנותן לו. לא מגיע לשכר לך, אבל הקדוש ברוך הוא עושה, כאילו עשה את זה הכל בעצמו. למרות שרק הבחירה החופשית הייתה כאן, אבל הביצוע הכל היה בסייעת השמיעה של הקדוש ברוך הוא. עכשיו, שהבורא יתברך שמו גומל טוב לשומרי מצוותיו ומעניש לעוברי מצוותיו. יש דין ויש דיין. יש עונש, צריך לזכור גם שיש עונש, זה מאוד חשוב. כל הבריאה היא מושגחת, כל מעשה אדם נמצאים תחת ביקורת. על יצאת הטוב יזכה אדם לשכר, על הרע יהיה עונש. עונש. העונשים הם בעיקרם, הם באמת רוחניים, כמו שכתוב, שר מצווה על מלאכה, כי העולם הזה לא מתאים לעיקר השכר האמיתי, רק פירותם בעולם הזה. כל תנוגות העולם הן לא מספיקות לשלם שכר, כי זה תנוגות שהמשכים לידיים לגשמיות. צריך לדעת כך, עיקר עשה זו לא הבא. לכן השאלה, צדיק ורע לו, או רשע וטוב לו, הן לא שאלות. בעולם הזה זה משלמים שכר לרשעים, וזה טוב שעשו, העיקר זה עונש בעולם הבא, וגם השכר בעיקר בעולם הבא. חוץ מה ש... השאלה צדיק ורע לו, אנחנו לא יודעים מי צדיק ומי רשע, זה אדם רואה לעיניים, אבל השם ירד לדבר. אבל זה צריך לזכור, אין דבר שאדם לא צריך לתת את חשבון. הנצרות שנתנה ושאלוקים מרחם על הפושעים ועל הרשעים, הרגה את הבחירה החופשית של בן אדם, כאילו, על הכל אומר, יסלחו לי, כל מה שאני עושה, אלוקים יסלח לי. לא כך. כל אומר, הקדוש ברוך הוא בתרן, יוותרו מאב, מריחה פה, אבל גובד אליו. זה היהדות מלמדה אותנו להפך. יש דין ויש דיין. יש עונש על המעשים, האדם צריך לזהר במעשיו,
לא יכול לסמוך על החסד האלוקי, אם הוא לא עושה תשובה ולא עושה מה שצריך לעשות. העיקר ה-12 זה ביאת המשיח. אף על פי שהתממה בכל זאת הרכל ובכל יום שיבוא. האמונה במשיח מתגלה אם אדם מצפה למשיח הלא. לכן אמרו, אף על פי שהתממה מה שאין בעיה יקרן אחר, כי זה חשוב מאוד לצפות, כי אם אדם לא מצפה, כמו שהרמה אומר, כל מי שלא מאמין לו, לא מצפה לו. לכן אומרים, אף על פי שהתממה. למה? ברגע, אדם שמצפה למשהו גדול, יודע שיש משהו גדול, מאמין שיש משהו גדול, לא מצפה לו, סופר את הימים שמפקדים בינו. אם אדם לא מצפה למשיח, סימן שהאמונה שלו במשיח חלשה ביותר. לכן אומר הרמב״ם, כל מי שאינו מאמין בו, או אינו מצפה לבואו, לביאתו, לא בנביאים בלבד הוא כפר, אלא תורת משה עצמו, אשר יפתחה התורה. הבריאה כולה מובילה למשיח. כתוב כך, בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, והארץ הייתה טוב ובואו חושר על פני תהום. ורוח אלוקים מרחפת על פני המים. יש במדרש שני תרגומים, מה זה רוח אלוקים? רוחו של אדם הראשון, פירוש השני רוחו של המשיח. הכוונה, משעת הבריאה, התוכנית היא להגיע על תיקון העולם בזמן המשיח. אם לאדם ראשון לא חטא, הכל היה נעשה מיידית. אבל עכשיו שאדם ראשון חטא, אז התיקון יהיה. לכן הוא נתן 70 שנה מחייו לדוד להוריד אותו כדי שהוא יתקן את התיקון. לכן דוד הוא אבי המשיח. אז כשיבוא המשיח, באחרית הימים, כתוב כאילו יהיה באחרית הימים, נכון יהיה הר בית השם בראש ערים, בניסה מגבעות, ונערו עליו כל הגויים, והלכו עמים רבים ואמרו, לכו ונעלה אל הר השם ואל בית אלוקי יעקב, ויורינו מדרכיו ונלכה ברוכתיו, כי מציון תצא תורה דבר השם מירושלים, ושפט בין הגויים, והוכיח לעמים רבים, וכתתו חברותם לעתים, חמתתם למזמרות, לא ישא גוי גוי חרב ולא יעמדו עוד מלחמה. אז בעניין האום כתוב את זה, חלק מהפסוק, כתתו חברותם. אבל זה יהיה כמו שבזמן המשיח, אומר הרמב״ם, לא נתאבו חכמים והנביאים למות המשיח, למות המשיח בשביל מה? לא כדי שישלטו על כל העולם, לא כדי שירדו בעקום, לא כדי שינסו אותם מאמים, לא כדי לאכול ולשלוט ולשמוח, אלא כדי שיהיו פנויים בתורה ובחוכמתה, ולא יהיה להם נוגס ומבטל. כדי שיזכו לחיי עולם הבא, כמו שביארנו בכל תשובה. ובאותו הזמן לא יהיה שם לא רעב, לא מלחמות, לא שנאה ותחרות. למה? שהטובה תהיה מצויה הרבה, וכל המדענים מצויים כפר, ולא יהיה כל העולם אלא לדעת את השם בלבד. לפי כך יהיו ישראל חכמים גדולים, ויודעים דברים מסתומים. וישיגו דעת בורם לפי כוח האדם שנאמר, כי מלא ארץ זהה את השם, כי מים לים מכסים. אנחנו נמצאים בתקופה של אחרית הימים, אחרי השואה, שמה שכתוב בספר דוד, ומבטלים, זה ממש אל תפק, וחז"ל אומרים, זה גרמניה של אדום. היה השואה נורא, הגענו לארץ ישראל, כל אלה הכנה לקראת המשיח. כי למה? אמר רבבה, אין לך קץ בגולה מזה שנאמר, ואתם הרי ישראל היום וחבטנו ואופי חבטיס העולם מישראל כי קרבו לבוא. עד בילדותי היה כאן מדבר, עוד אני זוכר את ארץ ישראל כמדבר. נולדתי פה לפני למעלה מ-80 שנה, ואני זוכר את הארץ כשמעמה מוחלטת. עכשיו אנחנו חוזרים, זה הכנה לקראת המשיח. יש שני צורה לגאולה, גאולה ניסית פילית, אם הם זכו זה אינו ואין הנשמה היה. לא זכו, אז יהיה אני ברכב על חמור, דרך הטבע ולאט, שלב אחרי שלב.
אבל זה כנראה מה שקורה בימינו שלא זכינו וזה הולך בסלולים כאלה. וגם כן יש זמן קבוע שבסופו של דבר מוכרח לבוא. אבל כל התפקיד שלנו לקדם את המשיח, שזה יהיה משיח שלנו, לא שהוא מוצח עלינו, אלא שאנחנו עושה אותו. זכו, אחי שינה, לא זכו בעיתה. אנחנו בתקופה הזאת של ממש, שלום עוד תקופת המשיח. יש לנו גם עוד דוגמה, כתוב במדרש, מובא במשנה ברורה, בהלכות טוב ומיטיב. למה תקנו ברכה מיוחדת על רגעי ביתר, שניתנו לקבורה, לא הצריכו אותנו לקבורה, למה? כי שם היה משבר נוראי. רבי עקיבא חשב שבר כוכבא הוא המשיח והוא נהרג. היה אפשר לפרש את הקבורה שלהם כקבורת התקווה האחרונה של עם ישראל, של משיח. אז ראו בזה שהקדוש ברוך הוא עשה ניסים גדולים, שזה זריעה חדשה של התקווה, ולא קבורת, לא שימת הגולל על התקווה של המשיח, אלא להפך. אף על פי שיהיה מישהו שהבין, הלל אמר, אין משיח לישראל כי אכלו בימי חזקיהו, שאז היה צריך לבוא משיח ולא ניצלנו את זה. לא ככה, אנחנו מקבלים את המשיח, אבל לא כמו שחושבים שהמשיח יפתור את כל הבעיות, כמו שכתוב, אמר שמואל, אין בין העולם הזה למרת המשיח על השיבות מלכויות, כמו שהרמב״ם שהזכרנו קודם, שלא יהיה מפרים לעם ישראל לעבוד את השם, ויהיה כל הכלים שאפשרו לעם ישראל, להגיע לשלמותו, וזה אמרת המשיח, שהאדם יהיה עובד השם בשלמות, בלי הפרעות, בלי עד כדי כך שחזר לנו, אם השם במחפץ, אין בהם שר בעונש, אין אותו ניסיונות, מלא הארץ זה היה את השם, כלומר הניסיונות של היום. העיקרון האחרון זה שתהיה תחיית המתים, בעת שאלה רצון לפני הבורא יתברך, ישמור ויתעלה בלעד מצרכים. לכאורה, למה צריך את תחיית המתים? לכאורה, האדם הוא נקרא, הנשמה זה האדם, הגוף זה בסך הכל מכונית. כשאדם זקן, זה מכונית שהתרפתה, מרופטת, שורה, אז מזקנת. שמים אותה בגרש של המכוניות, בית הקברות של מכוניות ישנות, וצריך מכונית חדשה בתחילת המתים, לא. אותו גוף, יקום לתחילה, אבל כמובן הוא גוף רוחני שונה לגמרי מהיום, אבל זה אותו גוף, למה? אנחנו אומרים, אלוקיי, נשמה שנתת בי. מי הוא אבי? אבי זה הגוף. למה? המחל אומר שהגוף של האדם זה חלק גדול מהתפקיד שלנו. התפקיד שלנו זה להפוך את הגוף לנשמה, עדי תרייג המצוות. ומח מצוות עשה כנגד למח עברי האדם. וזה אנחנו הופכים את הגוף לנשמה, לעתיד לבוא. לכן הגוף גם כן יקום לתחיית המתים באיזו צורה מסוימת שאנחנו לא מבינים היום, כי זה יהיה גוף זוכח כמו לגמרי. אדם הראשון היה שונה לגמרי לפני החטא. עצה הקדוש בראשף הגוף, שהיה שותף לנשמה בכל מעשיה הטובים, יזכה לשכר בעולם הבא. לכן ישוב גם הגופות, אף פי שהגוף התפורר, אבל הכל, הרבה חז"לים הסבירו איך זה יכול להיות שהדברים יחזרו לעצמתם. יש לנו הרבה דברים שמראים לנו על זכייה. גרעין, זורים אותו באדמה, הוא נרקב, אחר כך יוצא ממנו עץ שלם, צמחים נפלאים. או הגולם של הפרפר, אמר לנו, הזחל שלה שיצא מהביצה, הופך להיות גולם ונראה שלא כלום, ופתאום יצא ממנו פרפר. כל מיני דוגמאות, או החורף באירופה, שכל הבריאה נראית מיטה, אביב מחיה.
יש דוגמאות שמשם אנחנו יודעים, אנחנו יודעים גם כן מהשינה. אנחנו רואים רבנו נפתחה, שאתה תדרזיר את הנשמות, אדם בשינה, זה נראה כמו מת, ובבוקר קמו ענן וטרי. כל אלה מלמדים אותנו דוגמאות לענייני תחיית המתים. על כל פנים, אנחנו צריכים לדעת שככה זה. מראים את הדוגמא מצלת המשי, או זאת אומרת לא כזה, מכל פרפר, מהגולם של הפרפר, מהחורף או מהגרעין. על כל פנים אנחנו סיכמנו שזה... רבי יוסף אלבו בספר העיקרים סבור שהעיקרים הם רק בעיקר שלושה. מציאות השם ויכולתו, השגחת השם ושר בעונש, תורה מן השמיים שמנבא בני אדם ומתקשר עם בני אדם. זה מה שאת ראש השנה, מלכיות זכונות השופעות מקבילים לפי זה. בזה סיימנו את העיקרים של הרמב״ם. את העיקרים של הרבי יוסף אלבו בספר העיקרים.